דרגות הסולם, מאמר י"ח. עניין שכינה. עניין שכינה היינו מקום שהשוכן מגולה. הנה כתוב כל הארץ כבודו, ואת אתר פנוי מנה. משמע מכאן שהשוכן נמצא בכל מקום. ויחד עם זה שורה בחינת הסתרה. ובמקום שיש גילוי אלוקותו התברך, המקום נקרא שכינה. אז כאשר אני אומר שהשוכן נמצא, הכוונה נמצא מצד הגילוי שלו. זאת אומרת שהשוכן מגולה, אז המקום הזה שהוא מגולה בו נקרא שכינה. לא המקום שהוא מצוי, כי להיות מצוי הוא מצוי בכל מקום, אלא מקום שהוא מגולה. היינו שכאן מגולה השוכן. נמצא לפי זה כשמדברים מהשכינה. היינו שמדברים מהשוכן, מהקדוש ברוך הוא, מה שמכנים אותו בשם שכינה, היינו כדי לומר שיש גילוי לבורא בנברא. שיש גילוי לבורא במקום הזה. לכן זה נקרא שכינה. וזה פירוש מה שמתגלת במלכות. את זה מושפע לתחתונים. פירוש. שיעור המתגלה מאלוקותו התברך, ואת שיעור המתגלה נבחן רק כלפי התחתונים. כשכלפי עליון לא שייך עניין גילוי ועניין הסתרה. על דרך משל. אי אפשר לומר כלפי האדם עצמו שהאדם מגולה או האדם נעלם, אלא גילוי ואלם שייך רק כלפי זולתו. בן אדם לא אומר, פתאום נעלמתי יום אחד ולא ראיתי את עצמי ופתאום הופעתי לעצמי. מבחינה נפשית אולי זה יכול להיות שיש לו כמה רמות של מודעות. אבל באופן רגיל, בן אדם לא נעלם, הוא תמיד נמצא עם עצמו, פחות או יותר. אבל לגבי הבורא אפשר לומר את זה, לכאורה. זאת אומרת, רק לגבי משהו מחוץ לעצמי, יכול להיות שהוא מגולל, יכול להיות שהוא לא מגולל. זה לא אומר שהוא לא נמצא. כמה פעמים אדם חיפש את המפתחות שלו, והם היו מול עיניו, והוא לא רע. כמה פעם חיפשנו כל מיני דברים, והאמת עמדה ממש מולנו, לידינו, ולא ראינו אותה. אז אם כך החלטנו גילוי ואליהם, שייך רק כלפי הזולת ולא כלפי עצמי. כמו כן ברוחניות, עניין גילוי ואלם, שייך רק כלפי הבריאה ולא כלפי מי? ולא כלפי הבורא. הבורא נמצא תמיד, הוא תמיד מגולה, רק השאלה אם כלפי הבריאה היא מגלה אותו או לא. נמצא. לפי זה כשמדברים מבחינת שכינה, היינו שמדברים מבחינת שיעור, שהבורא יתברך מגלה את עצמו לתחתונים, נמצא בין שאנו אומרים קודשא בריך הוא, ובין שאומרים שכינה, הכל אחד. אלא הפירוש הוא. בכל זאת למה אומרים שתי שמות? אם אומרים שני שמות, יש שתי משמעויות. משמעות שכשאומרים הקדוש ברוך הוא, זה במצב שהוא נסתר. כשאומרים שוכן, שהוא שוכן בשכינה, המצב של גילוי. כלפי מי? כלפי הנבראים. זאת אומרת שהנברא קורא לו בשני שמות, היות והנברא תופס אותו בשני מובנים. פעם בהסתר ופעם בגילוי. זה אומר אלא הפירוש הוא. קודשא בריך הוא נקרא מבחינת הסתר. ושכינה נקרא מבחינת גילוי. היינו שהשוכן מגולה. היינו שכאן ניכר ונגלה השוכן. ומה שאומרים, מה שאנו אומרים, לשם ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתא, היינו שבחינת האלם יבוא לבחינת הגילוי. נמצא שהכל בחינת רוחניות. לכן כשאנו אומרים שהאדם זכה להשראת השכינה, הפירוש הוא שהאדם זכה להתגלות השוכן. וכל בחינת שיעור התגלות. התגלות מכונה שכינה כלל.
אז הוא אומר לנו באופן פשוט, השינוי בנברא ולא בבורא, השינוי המדובר הוא גילוי אלוקותו, גילוי אלוקותו ייתכן רק אחרי שיהיה לי את הכלים הראויים, אם כשמתגלה אלוקותו אליי, זה אומר שאני נמצא בשכינה. כבוד הרב, עניין של שוכן ושכינה, הבנתי דברי הרב ששכינה זה מלכות עולם הצלות, ואם ככה שוכן זה זרמפין עולם הצלות, אבל אני לא מרגיש שאני מבין את המושגים האלו. כאילו, אפשר, כאילו, אני פה, מה יכול לעשות עם הדברים האלו? זה מעט ידיעה באלמה שאני צריך לדעת אותה? שיש לי מה לעשות עם זה בעולם הזה? כן, השכינה זה מלכות דאצילות, והשוכן זה הקדוש ברוך הוא זירנפין דאצילות. אתה שואל מה לעשות עם זה, שאתה לא מרגיש. אני היום שכחתי את הזריקות בבית. פעם הבאה, תזכיר לי, אולי אני אבוא עם הזריקות של ההרגשה. אולי אני אזריק לך הרגשה, אבל עד שאני אביא את הזריקות, כי אני תמיד שוכח אותם בבית, צריך לעשות עבודה. זה קשה יותר, אני יודע, יותר קל זריקות היום, או כדורים כאלה, אבל יותר קשה לעשות עבודה, אבל זה יותר אמיתי, כי את הזריקות אני תמיד שוכח בבית. לכן כדאי לעשות עבודה. מה העבודה שצריך לעשות? להידמות לבורא. אם מדמים לבורא, אז הבורא שוכן בך. אם אתה לא מדמה לבורא, הבורא לא שוכן בך. עכשיו אתה צריך לראות אם אתה מוכן או לא מוכן להידמות לבורא. כדי להידמות לבורא, כדי שהבורא נשכון בך, אתה צריך לוותר על כך שאתה תשכון בך. שהרצונות שלך העצמיים ישכנו בך. וזה פשוט. זה מה שאנחנו לומדים כל הזמן. האם אתה מוכן לוותר על המיטה שלך? האם אתה מוכן לוותר על השומן שלך? האם אתה מוכן לוותר על האוכל שלך? האם אתה מוכן לוותר בעיקר על ההנאה שלך? שלא תהיה לעצמך. זה פשוט. זה נכון, אתה צודק, זה קשה. מה בכל זאת אתה שואל אנחנו צריכים לעשות עם המושגים האלה? בתחילה ללמוד אותם. בעצם הלימוד של המושגים נותן לאדם גם בלי שהוא יודע איזשהו שינוי פנימי בתוכו, בתור אור מקיף, שמשפיע על נפש האדם גם אם הוא לא מרגיש. והאדם לאט לאט, הראש שלו, המוח שלו, השכל שלו, הלב שלו, מתחילים להתכוונן לאט לאט לדברים אחרים. עד כדי שכן, למשל, אני אתן לך רק דוגמה. כאשר למדת את המושג הגבוה הזה שכינה ושוכה, ולמדת את המושג הזה שהשינוי צריך להיות ממך, יהיה לך קשה כבר כשאתה תשמע, הרבנים מדברים איתך ואומרים לך, תעשה שהקדוש ברוך הוא יבוא אליך ותתפלל ותפעל ותלך ותיקח קמאות וכן הלאה. יהיה לך כבר קשה, לאט לאט תשמע הרבה את מה שלומד בעל הסולם. יהיה לך קשה כבר להקשיב לרבנים מהר. נראה בפנים הלאה. ומה שאנו אומרים, שהשכינה הקדושה נקראת כללות נשמת ישראל. הפירוש כנה, כי עניין התגלות הוא רק כלפי זולתו. מה זה זולתו? באיזה מילה בא זולתו? מהמילה זול. האדם מחוץ אלי הוא מה שזול בעיניי. לכן אני קורא לו זולתי. צריכים לאהוב את מה שזול בעיניי. אני יקר בעיניי. לכן איך אתה צריך לקרוא לחבר שלך? חברי היקר. כדי שהזול הזה יעפור בינך ליקר. ואם הוא יקר, ממילא את יכולה לפעול כלפיו. נמצא שבחינת השכינה, היינו בחינת הגילוי שמתגלה לתחתונים, נמצא שהוא כללות הגילוי לתחתונים. למה? כי השכינה, נשמת ישראל, כוללת בתוכה, בשוכנות כל נשמות ישראל. שעניין הרצון, זה מבחינת טבעה, שבשביל זה נקראת נשמה חלק אלוק ממנה. למה חלק? כי יש בה רצון לקבל שמפריד את החלק מכל. שעניין חלק מבואר בסולם, בהקדמה לספר הזוהר, זה מופיע גם בהסתכלות פנימית של חלק א'. מה שיש מבחינת רצון לקבל, ועל ידי תיקונים ברצון להשפיע, מתגלה לאן נברא הרושם.
ולגבי התחתון מגולה רק חלק ממנו. היינו רק את השור שרצה הקדוש ברוך הוא שהתחתונים ישיגו אותו. נמצא, הפירוש נשמה היינו שיש כאן התגלות אלוקותו התברך בשור מסוים שהתחתונים יכולים לקבל, לקבל את, את ההערה הזאת בלי לפגום בה, זה נקרא לקבל. לקבל זה לא אומר שזורקים לך אבן על הראש ואומרים, הנה, קיבל אבן. זה לא נקרא לקבל, כי האבן שוברת לך את הראש. לקבל את הדבר זה אומר שאתה יכול להשתמש בו, שהוא לא מזיק לך. זה נקרא לקבל. כמות האור שבן אדם יכול לקבל היא לפי היכולת הנפשית שלו, כמה שהוא תיקן את נפשו. נמצא שעניין נשמה הוא רק חלק מהשכנה הקדושה, שהיא נקראת כללות נשמות ישראל. היינו כל השור של הקדוש ברוך הוא רצה שישיגו אותו, שזה נקרא את הרצון להיטיב לנבראיו. הקדוש ברוך הוא רצה, נאמר, רק כציור, 100 קילו תענוג לתת לנבראים. ואתה יכול לקחת רק 5 קילו, והוא יכול לקחת עוד 3 קילו, והוא יכול לקחת עוד 7 קילו, והוא עוד 9 קילו. זה רק במשל אם אתה ממך, אל תדאג. אבל כל אחד מגיע מה שמקבל מה שמגיע לו. ויחד הם מקבלים את כללות מה שהבורא רצה לתת לנבראים. יש יותר ממה שהבורא רצה לתת לנבראים? אנחנו לא יודעים. אנחנו גם לא נדע, וגם אין צורך לדעת. אין לנו רצון לדעת. כמו ששואלים את הבן אדם, אם הוא רוצה לשתות מים, יותר ממה שהוא יכול לשתות מים. מה אכפת לי? מה אכפת לי אם יש בכלל? אני רוצה את מה שאני צריך לזה הכל. אני גם לא יכול לדעת. השאלה אם יש בבורא יותר ממה שהוא נותן לנברא, אם יש עוד אור. לא יודע, גם לא אכפת לי. לכן אמרו רבותינו ז"ל, שקול משה כנגד 60 ריבו. היינו שמשה רבנו עליו השלום היה זוכה לשיעור התגלות אלוקות, מה שהיה מוכן להתגלות כלפי כל ישראל. וזה שכינה מדברת מגרונו של משה. זאת אומרת, שמגרונו של משה אפשר לשמוע שהשוכן נמצא בליבו. והשכינה, שזה הרצון שלו, מדברת מתוך גרונו, דהיינו, שהוא בדבקות עם המורה. היינו שמשה זכה להתגלות הכללי, הנקראת שכינה, לכן אפשר לקרוא ששכינה מדברת מגרונו, ששכינה זה ההתגלות הכללית של האור האלוקי, של סך כל הנשמות. אם הוא זכה להכל, אחרים גם יכולים לזכות בחלק, הרי הוא לקח כבר את הכל, משה רבנו. אלא שברוחניות אפשר שאחד לוקח הכל ועדיין נשאר לאחרים. כמה נשאר להם? הכל. שאין נעדר נועד. בבקשה. אם כמות האור שאדם מקבל היא בהתאם לעבודה שהוא עשה, אז האם יש דרך, האם זה אינדיקציה, האם אפשר לראות מבחוץ, אם מישהו בעל השגה יכול לראות מבחוץ כמה אור את הבן אדם וכמה עבודה הוא עשה, שאין שום אפשרות לדעת? כן, יש אפשרות למישהו מבחוץ שהוא בא מדרגה יותר גבוהה לראות איך נמצא התחתון לפי העבודה שהוא עשה. למשל, כשאתה מסתכל על ילד קטן, אתה יכול לדעת שהוא עוד לא בעל השגה והוא עוד לא מבין חשבון דיפרנציאלי. סביר שכן. השאלה היא רק בגלל שכל הילדים לא יודעים. או שאתה רואה לפי התנהגותו, לפי דיבורו, אתה יכול לעשות היקש. אתה יכול לראות גם, על פי סימנים, מי הבן אדם. סימנים יותר מובהקים. יש אפשרות גם לראות מעבר לחושים. איך? אפשר ללמוד, צריך להשתכלל. בהמשך לשאלה ש... לתשובה... בבקשה. בהמשך לתשובה שאלון נתן לניר,
אבל אמר שאנשים ש... לניר. אפשר לראות גם מעבר לחושים. השאלה אם זה ראייה רוחנית או ראייה שהיא פשוט הנפש השכלית, או משהו שומע על הקשר של החושים הגשמיים שלנו. הראייה הרוחנית היא ראייה מהנפש השכלית. זה לא שזה ראייה רוחנית או מהנפש השכלית. הנפש השכלית היא רוחנית, זה הנקודה שבלב. כאשר בן אדם יכול להסתכל מעבר למה שהחוש מראה לו, הוא מתייחס למה שהחוש מראה לו באופן מושגי ולא באופן חושני, תחושתי. זאת אומרת, אני רואה את הספר, אני רואה את האותיות. אני רואה את האותיות, צריך לפרש אותה. הפרשנות הזאת יכולה להיות ויזואלית, יכולה להיות גם נפשית, רוחנית. ויש גם אפשרות לראות מעבר למה שהחושים תופסים. אולי הרגישים דקים של הדבר. בכל מקרה, כל נתון שנכנס אלינו הוא נתון שאנחנו צריכים לפרש אותו. כל אחד מפרש אותו על פי איך שבנויה מערכת המפרשת שבתוכו, שכמו שלמדנו, היא בנויה משניים. במערכת הקולטת ומערכת מפרשת, שהיא בנויה באופן כללי מארבע. טוב, תשאר. אם אני מבין נכון, גם מי שנמצא במדרגה רוחנית גבוהה, ההבדל הוא שהפרשנות שלו בתוך המערכת שלו היא שונה מזה של אדם רגיל. הוא אמור לעזר בסופו של דבר באותם נתונים שנקלטים בחושים, אולי נתונים עדינים יותר שנקלטים בחושים עדינים יותר, ואותם לפרש באופן רוחני. השאלה פה מה העניין של הסימנים, הרי כל החושים שלנו, כל מה שנקלט בחושים הוא רק ענפים משורשים רוחניים. ואיך אפשר לא להתבלבל בפרשנות של זה, אם הם לא בהכרח מעידים על השורשים? נתנו לנו קודים מלמעלה איך לפרש. אנחנו צריכים לפרש לפי הקודים מלמעלה. מה שמקרב אותך למטרה זה נכון, מה שמרחיק אותך מהמטרה זה לא נכון. יש לנו גם דרך שהתורה נתנה לנו, דרך למד בית נתיבות החוכמה, ללמוד בדיוק מה נכון ומה לא נכון. לומדים חוקים, צריכים לפרש לפי החוקים. שופט שופט לפי חוקה, יש חוקים ברורים. הוא לא יכול להגיד לבן אדם, טוב, תשמע, אני רואה שלבשת חולצה אדומה, זאת אומרת שאתה עבריין גדול, למה אני ראיתי עוד כמה עבריינים הולכים עם חולצות אדומות. משהו שאתה רצחת, כנס לכלא ל-20 שנה. בגלל למה? הוא אומר לו, אתה לא מבין למה, יש לך חולצה אדומה, אני יודע לפרש. לא ככה. צריך שני עדים, צריך שראו אותו. יש דרך איך לשפוט. גם ברור. בבקשה. כן. האם בעבודה של הנברא יש איזושהי... האם בעבודה של הנברא יש איזושהי הדחקה של רגש על מנת להכניס רגש מתוקן? כי בסופו של דבר הרדיפה היא אחרי הרגש המתוקן. האם יש פעולה כזאת? ואם כן, האם הרגש המתוקן הוא כביכול הופך להיות משהו שהוא מוביל ומוביל את הפעולה של האדם יותר בחלק מהדברים הוא מתוקן, בחלק מהדברים הוא לא יהיה מתוקן. איך יהיה את ההבחנה הזאת? האדם צריך לתקן את מערכת הרגשית שלו, דענו את דרך התייחסות רגשית של כל הדברים. הוא לא צריך לדחוק רגש, הוא צריך לבטל אותו. לפעמים יש רגש לא נכון, אז הוא צריך לבטל אותו. כל הרגשות שבאים על ידי רצונות דמיוניים צריך לבטל. אפשר להפנות, אם הוא רגש נכון, להפנות אותו לדבר אמיתי ונכון. כך צריך לפעול. ודאי שכשהרגש בנוי, ככל שהוא בנוי חזק יותר, הוא מנתב את האדם וגורם לו לחשוב בצורה כזאת או בצורה אחרת.